קמתי בבוקר. צחצחתי שיניים. הלכתי לאכול. אני לא יכולה בלי לאכול. שמתי לב לשעה. יצאתי מהבית. עם נעלי בית. חזרתי לבית. הגעתי לבית הספר. בוקר טוב. ראיתי דלת הכיתה סגורה. נזכרתי שזה שיעור של פישלר. חזרתי אחורה. הלכתי לוועדת תפאורה, וראיתי את הבנות יושבות על ההכתרה. אני לא יודעת איך זה קרה. אני מוצאת את עצמי מכחול ביד ואחראית על שלט כניסה. לא יהיה שלט כניסה. רבתי עם המורים על השחרורים. השלמתי עם המורים. רבתי איתם שוב. מה לעשות? חייבים אותי להכתרה. מצאתי את יהודי, נכנסתי לאודישן, צחקתי, נתתי את כל כולי. היה צעקות, היה בכי. הם זיהו את הכישרון שבי. אני הניצבת הראשית. הגיע סוף היום. ביקשו ממני להישאר עוד לעזור. התחמקתי. יש לי חוץ בחירה! בקיצור, הכנתי הכתרה.